מה לדעתך לעזור לתלמידים לאהוב את הלימודים? אני חושב שמצד האמת, תלמידים, הדבר שהם הכי אוהבים אותו זה לימודים. ילד איך שהוא נולד, אם תסתכל על בני אדם, תראה שילד ככל שהוא יותר צעיר, יותר שמח, ככל שהוא מתבגר, הוא מתחיל להפסיק להיות שמח עד שהוא חוזר לזה. אוקיי, עכשיו אמרנו שילד שמח בגלל הלמידה שלו. הדבר העיקרי שמבדיל ילד ממבוגר זה הפונקציה של הלמידה. כמובן שיש עוד דברים שהמבוגר צריך להתמודד עם עוד דברים וכו' וכו', אבל אחד הדברים הכי מרכזיים אצל ילדים זה העניין של הלמידה. ילד שהוא נולד, כל דבר חדש עבור זה בעצם למידה. אפילו לקשור את הסרוכים של הנעליים הוא חווה את זה כלמידה. זה לא איזה פעולה רוטינית שצריכים לעשות אותה כדי לצאת ידי חובה. כל דבר הוא חווה אותו כלמידה. ילדים, נגיד לדוגמה, נגיד שהם רואים צעצוע חדש, אז הם מאוד שמחים. למה שמחים? כי יש פה איזו חוויה של למידה, איזו חוויה של התחדשות. ולכן כעיקרון ילדים אוהבים למידה, ככה שלשאול אם אפשר לגרום ילדים לאהוב את הלימודים, זה כאילו, זה מתבקש מאליו. השאלה שצריכה לשאול, זה איך לא לגרום ילדים לשנות את הלימודים, כי מטבעם הם אמורים לאהוב את הלימודים. יותר מזה, כל בני האדם בעולם, השמחה של האדם בכל התחומים, איכשהו זה בסוף נוצר מנושא של למידה. בכל התחומים. עכשיו, אם כאן הדוגמה של ילד שנהנה ללמוד מאיזה שקיבל צעצוע חדש, שאמרת, ונעשה לו את המרחק בין זה לבין סיטואציה הלמידה שיש לו בית הספר, אתה נראה שאותו דבר שקוראים לו גילוי, הוא כבר נאבד. זאת אומרת, לא בגלל הילד או התלמיד, אלא בגלל הסיבה שבה הוא נמצא. יש מורה, האמת אצלה, התשובה אצלה, היא אומרת לילד מה נכון ומה לא נכון. לא תמיד היא גם בטוחה בזה, אתה יודע. נכון. זאת אומרת, מילא אם היא באמת הייתה באה בפוזיציה של יש לי איזה משהו בעל ערך ללמד, אבל הרבה פעמים גם המורה בכלל בקטע של בוא נעביר את הזמן ביחד, אני בביסידר שלכם, תעשו טובה, תפריעו, ולא לא הרבה מעבר לכך. בדיוק. לא באה להנחיל להם איזה משהו. זאת אומרת, הילד נמצא באיזושהי סיטואציה שאותו רצון בסיסי שיש לו ללמידה במקור קיים, אולי זה כמו שהוא רואה שקצת פקטה, אבל קיימת, ובמבנה הזה של הכיתה הנורמלית, קשה לו להביא את זה לידי ביטוי. עכשיו הוא בעצמו צריך לעשות איזושהי חשיבה או עבודה או הבנה פנימית איך להחיות את אותה אהבה שדיברת עליה. עכשיו, הילד צריך לעשות את זה, או זה שמחנך אותו צריך לגרום לילד לא להרוס את זה? בעולם אידיאלי, זה כמובן... תראה, לבקש מהילד להחיות בתוכו את שמחת הלמידה זה דבר מאוד נחמד, אבל זה נכון כבר לבקש את זה. זה יותר נכון לבקש את זה לאדם בוגר. לא מילד, זאת אומרת, ילד הוא עוד בתהליך של התפתחות, להגיד לו, טוב, מעכשיו תנסה לגרום לעצמך לאהוב את הלימודים, זה נכון, אבל אם אתה לא יודע לגרום, אם אתה כאדם בוגר, אם המחנך כאדם בוגר לא מסוגל לגרום לילד לאהוב את הלימודים, אז איך הילד אוהב את הלימודים? זאת אומרת, אם המחנך היה שם את עצמו במקום של הילד, אוקיי, המחנך מדמיין את עצמו כאילו הוא הילד. והמחנך היה אומר לעצמו, אם אני הייתי הילד, הייתי אוהב את הלימודים כי... כשאתה בא לעזור לבן אדם בכל כל תחום של טיפול, אתה כאילו צריך לשים את עצמך בנעליים שלו, לדמיין את עצמך עם הבעיה שלו, ואז את הפתרון שהיית עושה עבורך, אם היית במצבו, פשוט לתת לו את זה. אוקיי, או לתת לו את הפרספקטיבה שהוא הצליח להסתכל על הבעיה שלו, איך אתה היית מסתכל אם היית במצב שלו. עכשיו, הילד לא אוהב את הלימודים, אוקיי, או לא מתענה בלימודים. עכשיו, המורה, מה שאמור להיות, שהוא יבין מה באמת טוב בלימודים, למה באמת הלימודים מעניינים. ושהמורה אם המורה היה מבין מה התועלת שהלימודים נותנים לתלמיד, אז המורה היה יכול לשדר לתלמיד, לגרום גם לתלמיד להסתכל על הלימודים דרך עיניים של המורה. אבל אם המורה עצמו ניגש ללימודים בצורה של למען המשכורת, או למען, בעיקר למען הבייביסיטר, או למען כל שלטון אחר, כי בדרך כלל רוב המורים גם לא באמת... רוב המורים אין להם את החדוות לימוד אפילו ממה שהם עצמם מלמדים. אתה יודע, הם חוזרים על חומר של שנה שעברה, אין פה איזה חדוות יצירה. המורה לא חווה איזה התחדשות, המורה חווה סוג של מוות. סוג של, הוא פועל מתוך שנה, הוא לפני השיעור מכין שתי דקות את החומר, יאללה, בוא נעביר לכם את החומר, נכין אתכם לבחינה ולכו הביתה. אז שהמורה חווה את זה ככה.
אז התלמיד ברור שחווה את זה ככה, ולמה? כי התלמידים, הרף שלהם יותר גבוה, גם הרף שלהם יותר גבוה, הם מחפשים יותר ריגוש. עכשיו, המורה, מה זה למה? כי התלמיד עוד לא יתרגל לניוון של המבוגר. זאת אומרת, המבוגר כבר יתרגל לסבול בשקט. התלמיד, הילד עוד לא יתרגל לסבול בשקט. ילד הוא עדיין לא מעולף. אוקיי, כשהוא רוצה משהו הוא עושה אותו, הוא עוד לא יתרגל לצמצם את הרגשות שלו. עכשיו, לכן, ברגע שהלימודים לא מעניינים, אז למורה יותר קל להכיל לימודים לא מעניינים, כי הוא כבר יתרגל לסבול בשקט. אבל ילד, שהוא לא רגיל לסבול בשקט, אז אם הוא מקבל בתשדורת שהלימודים לא מעניינים, והוא, אתה יודע, הוא כאילו מטבעו, הוא משהו, אז אם הלימודים לא מעניינים, אז הוא מתנהג בהתאם, כאילו. אז כל מה שהוא עושה כל השיעור, זה מנסה להעביר לסמסים, הוא לחפש איזה עניין בתוך השממה הזאת. עכשיו, העניין המרכזי, שאלת השאלות או אחת מהשאלות, זה בעצם איך לגרום לילדים לאהוב את הלימודים. כאשר הנחת עבודה אומרת שאם יאהבו את הלימודים, אז גם יצליחו בלימודים וגם יוכלו להוציא מזה, וגם יוכלו אחר כך להשפיע, זה גם משפיע להם על החיים מחוץ לבית ספר. והאמת שהכל מתחיל במחנך. זאת האמת, אין דרך... אלא אם כן הילד יותר חכם במחנך, אבל הוא כבר לא צריך באמת את המחנך, אבל כעיקרון זה חייב להתחיל במחנך. זאת אומרת, אם המחנך יהיה לו את הפשן, את התשוקה על הנושא, רק אז הוא יוכל לסחוף אחריו את התלמיד. אם לא, זה כמעט עבוד מראש העניין. עכשיו בוא תסרטט לי את הדמות של המחנך האידיאלי. מי אותו אחד שיכול לסחוף את התלמיד, מה צריך להיות בו, מה הוא צריך לעשות. אתה יודע, אני עכשיו מחנר הפוטנציה, ואני רוצה ללמוד איך לעשות את זה. תן לי איזשהו כיוון. הייתי שמח לקבל גם משהו שהוא רעיון מסר קוני דרך, וגם אחר כך לראות איך אפשר לפרוט את זה לפרוט. אז קודם כל, השאלה מי הוא מחנך היא שאלה כללית יותר. כי בינינו השאלה הזאת היא רק תת שאלה של כל שאר תהליכי החינוך. לדוגמה, בוא נגיד שעכשיו יש מאלף סוסים. גם הוא יכול להיות שהוא מאלף את הסוסים והם לא מקשיבים לו, אז השאלה צריכה להישאל מי ראוי לאלף סוסים, או כיצד, מה אמורה להיות האסטרטגיה של אילוף סוסים. זו שאלה בדיוק נכונה כמו לשאלה הזאת. אם ניקח את זה יותר, נגיד הורה מחנך את הילדים והילדים לא שומעים לו, אוקיי, אז כיצד הורה אמור לחשוב? או אם ניקח את זה יותר, נגיד בן אדם מנהיג אחריו אנשים, וגם הם לא כל כך שומעים לו, אתה יודע, יש מלא תקנונים במלא דברים ולא תמיד שומעים, והשאלה היא טוב, מי אמור להנהיג? ואם אפילו ניקח את זה האדם כלפי עצמו, אז גם האדם עצמו מחנך את עצמו וזה לא תמיד עובד לו. כאילו האדם מחנך את עצמו לא לכעוס וזה לא עובד לו, מחנך את עצמו לעשות משהו ואין לו עניין, מחנך את עצמו זה ועושה מה שבא לו. זאת אומרת, זה גם עניין, יש פה בעיה כללית יותר. וזה בעצם התשובה. כי בסופו של דבר הגענו לאדם עצמו. זאת אומרת, מחנך אמיתי זה מצד האמת. תראה, יש תמיד צמצומים. אנחנו מתחילים באידיאל, ואז אנחנו מתחילים להתפשר. אבל קודם כל נלך על האידיאל. באידיאל, מחנך זה מי שצריך לחנך את עצמו. מי שצריך לחנך את עצמו. עכשיו, הרעיון הוא שהאדם הוא עולם קטן. אוקיי? ומצד האמת, בכל אחד ואחד בעולם יש את סך כל הכוחות האפשריים, את סך כל היכולות, וסך כל התכונות, וסך הכל. שזה, עכשיו, וגם בילד, וגם באדם מבוגר, וגם במחנך, וגם בפרופסור, וגם במשוגע, בכולם יש את אותו סך כוחות. אלא מה שאצל כל אחד זה בא לידי ביטוי אחרת. עכשיו, כשאתה מחנך ילד, כל מה שאתה, כל היכולות שלך יש אותם גם לילד. אבל גם כל התכונות של הילד יש אותם גם לך. עכשיו, אם לילד, לדוגמה, יש רצון להתפרע, גם מתוכך יש רצון להתפרע. עכשיו, אם אתה כאדם הצלחת להשתלט על הרצון שלך להתפרע ולאזן אותו עם דברים אחרים, אז אתה יכול להשפיע על הילד. כאילו כל התכונות של הילד שלא אוהב ללמוד, הרי ילד לא אוהב ללמוד לא כי הוא מופרע, פשוט יש לו, הוא מחפש, יש לו את הסיבות שלו, זאת אומרת, הוא לא טיפש, יש לו פשוט את הסיבות שלו למה הוא לא אוהב ללמוד. והסיבות האלה הם גם בתוך האדם עצמו כאדם בוגר. זאת אומרת, כי המקרה של ילד שלא אוהב ללמוד הוא רק מקרה פרטי של איזה מקרה של אדם שלא, נגיד, לא רוצה לעשות איזו משימה. אוקיי? כאילו, זה אותו התנגדות. כאילו, בן אדם, פשוט מה שמחנך צריך לעשות, אפרופו דרך, מה שמחנך צריך לעשות, מחנך צריך להסתכל על התלמיד ולחפש איפה הבעיה של התלמיד נמצאת בי. זאת אומרת, אוקיי, התלמיד כרגע... ולחפש איפה הבעיה של התלמיד נמצאת בי. זאת אומרת, אוקיי, התלמיד כרגע
לא מעניין אותו השיעור, הוא מחפש איזה ריגוש מהיר, אוקיי, איפה אני מוצא אצל עצמי מקרה דומה שבו אני יודע שאני צריך לעשות משהו ואני מתעצל לעשות אותו כי אני מחפש איזה ריגוש מהיר, לדוגמה. ואם אתה כאדם תצליח לשנות בך או למצוא לעצמך את הפתרון, אז אחר כך תוכל לשנות שזה לילד, אבל אם לא, אז מה הסיכוי שעל עצמך, את עצמך הצלחת לנהל, כיצד תנהל את הילד? עוד נתקב על העניין הזה שאמרת שכל התכונות והיכולות שקיימות נגיד אפילו בכל דבר ודבר בעולם, אפילו בשולחן הזה קיימות גם באדם, בכל דבר ודבר יש את סך כל התכונות של סך כל הדברים. תסביר את הנקודה הזו. הנושא מאוד פשוט, יש פה כוס, יש פה עת, יש פה בן אדם, יש פה שולחן, אוקיי? לכל דבר בעולם יש את היתרונות שלו ואת החסרונות שלו. לכוס יש את היתרונות שלה ואת החסרונות שלה. מה החיסרון של הכוס? שהיא לא כל שאר הדברים. הכוס היא לא שולחן, היא לא בן אדם, היא לא יכולה לדבר, לא יכולה לצייר. אוקיי, עכשיו ניקח נגיד בן אדם. בן אדם יש לו את היתרונות שלו, אבל יש לו גם את החסרונות, כי אתה לא שולחן, אי אפשר לשים עליך דברים, אוקיי? לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, אבל כל הדברים כולם, בני אדם, כוסות, שולחנות, דומם, צומח, חיים, מדבר, כל הדברים כולם עשויים בסופו של דבר מדבר אחד. זאת אומרת, יש איזה דבר אחד שהוא עושה את כל הדברים. אם אתה רוצה לצורך במישור היותר עמוק, נגיד לדוגמה שבן אדם חולם חלום, אז בחלום, כשעכשיו אתה נגיד עכשיו יושב וחולם חלום, בחלום שלך, יש בני, בתוך החלום יש בני אדם, יש דומם, יש צומח, יש חי ויש מדבר. עכשיו, בתוך החלום, כשאתה בתוך החלום של עצמך, אתה אומר, רגע, זה דומם וזה מדבר. הם לא אותו דבר. אבל אם אנחנו נסתכל מבחוץ על מי שחולם את החלום, אם עכשיו אנחנו נגיד בן אדם חולם חלום, נקרין על מסך את החלום שלו ונראה בתוך החלום שלו אבן, ונראה בתוך החלום שלו כלב, ונראה בתוך החלום שלו בן אדם. מפרספקטיבה של בחוץ זה לא יותר מאשר סרט. אין הבדל בחומר שממנו עשוי האדם שבתוך החלום, לבין החומר שממנו עשוי הדומם שבתוך החלום, אוקיי? זה כמו נגיד שעכשיו אני מצייר ציור, אני מצייר שולחן, אני מצייר בן אדם, או מצייר שמש. אין הבדל בין השמש לשולחן, פרספקטיבה של הצייר. עכשיו, אצלנו פה אנחנו כאילו יש הבדל, אני מדבר, הוא לא מדבר, אוקיי? אני מחליט, הוא לא מחליט, בסדר? דומם כל הפערים האלה. אבל מצד האמת, הכל עשוי בסופו של דבר מאותו אטומים, אותו חלקיקים, אותו דברים, בסופו של דבר הכל עשוי מאותו דבר, גם התודעה, גם הגוף, גם הכל. בסוף, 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 איכשהו זה מתאחל. בסוף, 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 לפי כולם, יש איזה דבר אחד שנמצא מאחורה. וממילא זה אומר שאם אתה תרד לשורש הדבר, לשורש כל דבר, אתה תמצא בו את התכונות של סך כל הדברים. כעיקרון, זאת אומרת, אם נרחיב את זה, זאת אומרת שכל תכונותיו של הדומם יש אותם לך כאדם. וגם להפך, אבל זה כבר אין אנחי רבה. קדים ניקח רגע, בואו נתרכז רגע באדם וננסה לראות מה, איך אפשר להגדיר את אותו מקור שממנו האדם, דיברת קודם על אטומים וכל זה, אז זה לא מישור של התבנית החומרית של האדם. אפשר להצביע על איזושהי מהות אחת שהיא אולי מטה פיזית כזאת, אפשר לגעת בה? אפשר להגיד, ככל שיש לאדם יותר מודעות לדבר הזה אצלו, כך הוא יכול לממש בתוכו הרבה יותר. ותקיד, אם נגיד אני עכשיו חושב שאני רק הגוף שלי, אז ברור שאני יכול לעשות דברים מצומצמים. אני חושב שאני גם, יש לי יכולת חשיבה, אז זה יפתח אותי לחשול כל מיני דברים. אני חושב שיש לי יכולת ספורטית, ואת כל הבנה של יכולת שיש לי, תפתח אותי לאיזה שם עולמות. אז אפשר לנסות לך בן אדם כלשהו לחפש משהו בתוכו, שאם הוא נמצא אותו, הרבה יותר יכולות יפתחו. המזל הגדול הוא שהמציאות כבר מסוימת. זה המזל הגדול, אתה יודע. אתה צריך שאנחנו צריכים להמציא אותה מחדש, אבל המציאות היא כבר בסדר. זאת אומרת, מצד האמת, בכל דבר יש את סך כל התכונות. זאת אומרת, תאר לעצמך שלא לך את התכונות והיא מנסה להשיג אותן. למזלך יש לו כבר את התכונות, יש לו כבר את המאפיינים. השאלה היא זה מה רמת המודעות של האדם ליכולות שלו, לרמת הפוטנציאל שלו. למה אדם כדאי שיהיה מודע? ברמה הלוגית,
ברמה, לא, ברמה, ברמת ההתנהלות השוטפת, לפני שבן אדם עושה פעולה, הוא מדמיין את עצמו עושה אותה, כעיקרון. אוקיי. כי לפני שאתה הולך למטבח לשתות מים, אתה מדמיין את עצמך הולך למטבח לשתות מים, ואז אתה שותה מים. אוקיי. אוקיי, שזה אומר שלפני שעשית את הפעולה, דמיינת את עצמך עם היכולת לעשות אותה. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית מדמיין שיש מטבח, שיש בו מים, ושאתה יכול ללכת, ושם לא היית הולך. נגיד בן אדם הכיסא גלגלים, נגיד שמרותק למיטה, הוא לא קם למטבח לשתות מים, למרות שיש לו מטבח בישמע, אבל הוא לא יודע שיש לו את היכולת. עכשיו, יכול להיות שיש לו דרך אגב את היכולת, אבל אם הוא השתכנע שאין לו את היכולת, אז הוא לא קם למטבח, כי הוא לא יודע שיש לו את היכולת. עכשיו, אז, עכשיו, זאת אומרת שבן אדם צריך לדעת שיש לו את היכולת, אלא אם כן קרה בפוקס, הוא פתאום עשה, קרה איזה משהו ורע שהוא הצליח, אז הוא לא הצלחתי, בלי שהוא תכנן, אבל בדרך כלל בן אדם מודע ליכולת שלו לפני שהוא עושה את, את הפעולה. עכשיו, שזה אומר שבן אדם צריך להיות מודע ליכולות שלו. עכשיו, השאלה היא, זה אוקיי, איך בן אדם יחשוף את היכולות שלו? אני רק רוצה לחבר את זה לעניין של החינוך. מה שאמרנו שבכל דבר, את סך כל, סך כל התכונות של סך כל הדברים, הדבר הזה נכון לדוגמה, נגיד לגבי תכונות אופי. כאילו, זה נכון לגבי הרבה פרספקטיבות, אבל בוא נגיד, ניקח את זה לגבי תכונות אופי. בעולם יש הרבה תכונות אופי, יש תכונה של מוטיבציה וחוסר מוטיבציה, ביטחון עצמי וחוסר ביטחון עצמי, הערכה עצמית וחוסר הערכה עצמית, צמחה ועצב, אוקיי? עכשיו, אחת הטעויות הכי קלאסיות זה שאנשים חושבים שצריך ביטחון עצמי, או צריך מוטיבציה, או צריך להיות חרוץ. אבל זה לא נכון, זאת אומרת, זה נכון חלקית, כי צריך שתי תכונות. כמו שיש תכונה של ביטחון עצמי, יש תכונה של חוסר ביטחון עצמי, וצריך את שתיהם. כאילו בעולם, זה לא שדפקו אותה בן אדם, אמרו לו, טוב, אתה תהיה בלי ביטחון עצמי, עכשיו תרכוש ביטחון עצמי. בן אדם נולד עם כוח של ביטחון עצמי, ועם כוח של חוסר ביטחון עצמי, עם כוח של לשלוט, ועם כוח של להשלים, להיכנע. עם כוח של לא להכיל ולהתנגד, עם כוח של להכיל. אוקיי, צריך את שני הדברים. זאת אומרת, בן אדם צריך לפתח בו גם את הביטחון העצמי, וגם את חוסר הביטחון העצמי, גם את זה צריך לפתח. לדוגמה, בן אדם שלא יכול לעשות משהו, אם יהיה לו רק ביטחון עצמי, זה לא טוב. כי הוא לא יכול לעשות, בן אדם יהיה לו ביטחון עצמי לעבור בתוך אש. אין, אתה לא יכול לעבור בתוך אש. זאת אומרת, שכדי שלא תעבור בתוך אש, אתה צריך חוסר ביטחון עצמי ויכול שלך לעבור דרך האש. אוקיי, היום שצריך את שתי התכונות. עכשיו, כל בן אדם יש לו את סך כל התכונות. כל בן אדם שנולד, יש לו את סך כל התכונות. השאלה היא זה רק המינונים, איך הם באים לידי ביטוי. ילד שנולד, יש לו את היכולת להיות עצוב, ואת היכולת להיות שמח. מצד אמת, גם ילדים יש להם עצבות. ולמה בן אדם צריך להיות עצוב? למה לדוגמה בן אדם צריך להיות עצוב בחיים? איזה סיבה שבן אדם יהיה עצוב? אז מצד האמת, אם לא היה עצב בעולם, לא היה עולם. העולם קיים בזכות שיש עצב. למה? כי כל פעולה שמתרחשת בעולם היא ביטוי של עצב. לדוגמה, עכשיו אני שותה את הכוס מים, לא אומר שאני עצוב. למה אני עצוב? כי שתיתי את הכוס מים כי רציתי לשתות את הכוס מים. עכשיו, הרצון הוא ביטוי של חיסרון, זאת אומרת, לא יצויר שתמיד הייתי שמח, אף פעם לא הייתי חווה חסר, ואז אף פעם לא הייתי משנה שום דבר. עכשיו, כל שינוי שבן אדם עושה, כל שינוי מכל סוג שהוא, זה ביטוי של חוסר סבות רצון במצב הקיים. צריך גם עצבות, כי בלי עצבות לא יהיה שום דינמיקה, לא יהיה שום, הכל יהיה סטטי. מצד שני, גם צריך את השמחה. כי אם בן אדם יהיה רק בדיכאון, או זה, אז הוא גם כלל שום דבר, וכו' וכו'. אוקיי, וצריך גם לחבר אותם. עכשיו, הראינו שכל התכונות צריך אותם. והראינו שבכל אחד יש את סך כל, את סך כל התכונות. עכשיו, כדי שבן אדם יגלה את היכולות שלו, אנחנו רואים מה הרעיון שלנו. הרעיון שלנו זה איך לגרום לילד לאהוב את הלימודים. אמרנו, זה תלוי במחנך, כי הילד יש לו, מה אמרנו? אמרנו, איך לגרום לילד לאהוב את הלימודים? אמרנו, ילד מטבעו אוהב את הלימודים, זה תלוי במחנך. אוקיי, תלוי בצורת החינוך, תלוי בצורת הגשת החומר לילד. כי אם המחנך לא אוהב את החומר, אם המחנך לא אוהב את השיעור, למה שילד אוהב את השיעור? אז אמרנו, המחנך צריך להיות הוא כאדם שלם. ואז אמרנו, בן אדם צריך לגלות את היכולות שלו. אז נשאלה השאלה, אמרנו גם כן שהמחנך, לצורך העניין, עכשיו מה הרעיון? אמרנו שהמחנך, כל התכונות של הילד יש אותם במחנך, כי מה אמרנו? אמרנו שבכל אדם יש את סך כל התכונות. השאלה היא זה רק במילונים שזה בא לידי ביטוי באיזונים השונים. אבל בכל אחד יש את סך כל התכונות.
עכשיו, תכונות של הילד יש אותן במחנך, כי מה אמרנו? אמרנו שבכל אדם יש את סך כל התכונות. השאלה היא רק במילואים שזה בא לידי ביטוי באיזונים השונים. אבל בכל אחד יש את סך כל התכונות. עכשיו, המחנך האמיתי הוא זה שמודע לסך כל היכולות שלו, מודע להם, כי יש הרבה אנשים שמודעים רק ליכולת אחת שלהם ולא מודעים לצד השני. לדוגמה, בן אדם אומר, אני רק ככה. הוא לא יודע שהוא גם אחר. אז בוא נגיד, ילד אומר, אני לא מסוגל להתרכז. הוא לא יודע שגם יש לו יכולת ריכוז. אין דבר כזה שבן אדם אין לו משהו. כל בן אדם יש לו גם וגם, כי בכוח, בעיקרון, עצם זה שקיים דבר, מבחינה עקרונית, עצם זה שקיים כוס, זה אומר שקיים משהו שהוא לא כוס. עצם זה שאמרתי שיש רצון, זה אומר שיש אין רצון. עצם זה שאמרתי שקיים משהו, זה אומר שקיים ההיעדר שלו, ההפך שלו. אוקיי, זאת אומרת, עצם זה שאמרתי שקיים ריכוז, קיים חוסר ריכוז. עצם זה שאמרתי שקיים חוסר ריכוז, זה אומר שקיים ריכוז. כי אם לא הריכוז, לא השאך שיהיה חוסר ריכוז. זאת אומרת, תמיד יש את שני הכוחות האלה. עכשיו, בכל אדם יש את סך כל הכוחות. בכל אדם יש את סך כל הכוחות. עכשיו נגיד שילד אומר, אין לי, אני לא מתאים לזה משהו, כי הוא לא יודע שיש לו גם את ההפך. הוא מסתכל רק על צד אחד, הוא לא מסתכל גם על הצד השני שיש לו. עכשיו, המחנך האמיתי זה האדם שמודע לעצמו, מודע ליכולות שלו באמת, ביטא את עצמו מצד האמת, בן אדם צריך לבטא את עצמו בשלמות. מה זה לבטא את עצמו? להביא את סך כל היכולות שלו לידי ביטוי. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד, יכול להיות עם יותר ביטחון עצמי, ואין לו מספיק ביטחון עצמי, זה אומר שהוא לא ביטא את יכולת הביטחון העצמי שלו. וגם להפך, אם בן אדם יש לו ביטחון עצמי במקומות שהוא לא צריך שיהיה לו ביטחון עצמי, אז זה אומר שהוא לא ביטא את יכולת החוסר ביטחון עצמי שלו. לא, יש לי ביטחון עצמי, לא. והאם יש מקרים שיש לך יותר מדי ביטחון עצמי, כי אז זה אומר שלא ביטאת את היכולת של החוסר ביטחון עצמי, כי גם זה יכולת. או נגיד ריכוז וחוסר ריכוז. בן אדם צריך שיהיה לו את היכולת להתרכז וגם את היכולת להתעלם. גם להתעלם צריך לדעת. עכשיו, אם בן אדם אומר, כן, אני תמיד מרוכז, אני יודע להתרכז, אבל אם אתה גם יודע להתעלם כשצריך, זאת אומרת, בן אדם צריך שיהיה לו את כל הכוחות באיזון. עכשיו, ואז כשיש לו את זה, עכשיו, כמובן שזה העבודה. עכשיו, ותכף גם נגיד איך בן אדם מגיע לזה, אבל אז שיש לו את זה לבן אדם, אז שהוא רואה את הילד, אז הוא קולט את המינונים אצל הילד. זאת אומרת, כי הילד פועל לפי מינונים של הרצונות שלו, של הרגשות שלו וכו' וכו', והמחנך אמור לראות את הילד בו. זאת אומרת, ברגע שהילד מביע איזו התנגדות, המחנך אמור לזהות רגע. זה בא מכך שהילד עכשיו פועל אצלו הריכוז יותר מדי. נגיד לפעמים, בוא נחשוב איך נגיד יכול להיות, בוא נגיד אתה, איך יכול להיות שיותר, הנה, נגיד שיותר מדי ריכוז יגרום הילד לא להקשיב לשיעור. והילד מתרכז בדבר עצמו, בלימוד? אני טוען שכל תכונה יש לה יתרון וחיסרון, אז אני עכשיו בא להגיד שגם בלימודים, אפילו ריכוז, יכול לגרום ילד לא להצליח בלימודים. לדוגמה, אם נגיד, היה שאלה על הלוח, פתרו אותה, ועכשיו עברו לנושא הבא, והילד עדיין מרוכז, כי הוא מרוכז, אז הוא מרוכז, אבל גם צריך לדעת רגע, אבל עברו עכשיו לנושא הבא, תרשום לך, עכשיו תפעיל את יכולת חוסר הריכוז. או נגיד שקרה איזה, אפילו לפעמים דברים חשובים שאני מרוכז בהם, הוא מרוכז יותר מזה, לפעמים גם צריך קריאה מרחבית נגיד, נגיד שעכשיו מנסים לפתור את התרגיל במתמטיקה, אבל הוא מרוכז באיזה משהו, אבל אם הוא יסתכל טיפה מבחוץ על התרגיל, אז הוא יפתור אותו אחרת, אבל הוא לא מצליח כי הוא מרוכז. זאת אומרת, אני צריך לחשוב חוסר ריכוז, הוא צריך, רגע, לא, אני לא רוצה להתרכז בזה, אני רוצה להסתכל על זה מבחוץ. בוא נדבר שנייה על הנושא של הביטחון עצמי שדיברת עליו. הגישה הרווחת היא לנסות לפתח ביטחון עצמי או אדם מול עצמו, או אם דברים על החינוכים, או בכלל אנשי חינוך שרוצים להשפיע על ילדים או אפילו הורים, אז יש איזושהי מין שאלת על כזאת, איך אני גורם לילד להיות בעל ביטחון עצמי. אני שואל האם מישהו אחר יכול לגרום לילד מחוץ לו לפתח ביטחון עצמי. שאלה שנייה, אני פוגש הרבה מטבע שבו מאמינים, כבר כשאתה אומר לילד, אתה יכול, son, you can do it, וכולי, זה סוג של פתרון טוב, פתרון ביטחון עצמי. כן, אבל אם זה היה פתרון טוב, זה תמיד היה עובד. אבל אם זה לא תמיד עובד, זה לא מספיק טוב. עכשיו, למה זה לא תמיד עובד? אני חושב שלרוב זה לא עובד. לרוב זה לא עובד, למה לרוב זה לא עובד?
יש שני סוגי מידע, נגיד באופן כללי, שאפשר, שאדם קולט אותם. יש סוג מידע שהוא אינפורמטיבי יותר. זה פסנתר, ויש מידע שהוא פוגש את, את האישיות של הבן אדם. והעיכול של המידע הזה הוא כבר לא טריוויאלי. ואם עכשיו מישהו יגיד לי, תשמע, אתה יכול לפתור את המשוואה הזאת במתמטיקה, או שאתה עכשיו יכול לעמוד לפני 1,000 איש ולדבר בלי לגמגם. זו אינפורמציה שמישהו אמר לי שאני יכול לעשות אותה, אבל זה פוגש אותי עם כל ההיסטוריה שלי, עם מה שאני חושב על עצמי, עם מה שאני חושב על הדבר הזה. וגם יש פה כבר איזשהו מין מישהו הרבה יותר מורכבת מאשר להגיד כן מקבל או לא מקבל. ולכן המידע, כשאומרים את זה כשלעצמו, יש לך, אתה יכול, אתה מסוגל, לך על זה, זה פוגש מורכבות הרבה יותר עמוקה של בן אדם, ולאופן נעדפת, נשמע כמו איזשהו משפט שלו במקשה למדינה. תראה, אני יוצא מנקודת הנחה שילדים הם תמימים לו. מה זאת אומרת תמימים? זאת אומרת, מה שתגיד לו ימין לך. אבל זה נגיד נכון עד גיל 3. אוקיי, עד גיל 3 תגיד לילד שלך, תקשיב, אתה יכול, מה אמרו לי שאני יכול, מה אני יודע, כל מה שהוא יודע זה לפעמים שאמרו לו. או גם, או בעיקר לפי מה שאמרו לו. אז אם תגיד לו, אם עד גיל 3 תגיד לו שהוא יכול, הוא יאמין לך. הבעיה מתחילה כשאתה אומר לו שהוא יכול והוא מנסה ולא מצליח. ואז הוא איבד את האמון בקונספט של תאמין לי שאתה יכול. כאילו שם זה נגמר. ואז הצרה היותר גדולה היא, שאז גם כשהוא יכול, אז הוא חושב שהוא לא יכול. כי הוא, בפעם הקודמת שאמרו לו שהוא יכול, הוא גילה שהוא לא יכול. זאת אומרת, לו יצויר, שאמרו לבן אדם, תבדוק האם אתה יכול. אז הוא תמיד היה רגיל, לבדוק אם הוא יכול. תבדוק, אין לי מושג אם אתה יכול או לא. או יש לי מושג, אבל אתה, אני לא אגיד לך, אתה צריך לבדוק אם אתה יכול או לא. הרעיון הוא שתבדוק, פשוט תבדוק. תנסה, תבדוק, אתה יכול או לא יכול. אז אדם היה מתרגל, אני אבדוק אם אני יכול או לא. אם אני יכול, אני יכול, לא יכול, לא יכול. אבל אתה שאומר לו, אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול. מספיק שפעם, פעמיים, שלוש, פיקששו לו. אמרו לו, אתה יכול על משהו שהוא לא יכול, כי רצו מסיבות כאלה ואחרות שהוא זה, ולא עבד לו. עכשיו, מה שזה עושה לו אסוציאטיבית בראש, שכשהוא שומע את המילה אתה יכול, גם הוא באמת יכול, הוא אומר, הנה, אתה יכול, אתה יכול לעשות את הפעולה, הוא באמת יכול. אסוציאטיבית זה מתחבר לו למקרים שבהם אמרו לו שהוא יכול והוא לא הצליח. עכשיו, וזה עוד צרה קטנה, כי הצרה הגדולה יותר, שבאסוציאציה זה גם גורם לו להרגיש רע, כי בפעמים הקודמות שאמרו לו אתה יכול והוא לא הצליח, אז הוא חווה כישלון, הוא חווה אכזבה, הוא חווה בושה, חווה תסכול. אז הוא כבר מראש מגן על עצמו, אומר, רגע, אבל בפעמים הקודמות אמרו לי שאני יכול. עכשיו, התשובה לשאלה היא, אתה שאלת איך לפתח ביטחון עצמי וכמה... וזה גם כן, המזל הוא שהתשובות האמיתיות הן נכונות לכל התחומים. אוקיי, זאת אומרת, התשובה שהיא נכונה, היא נכונה לכל השאלות. יותר מזה, לא רק החשיבה שהיא נכונה, היא נכונה לכל התחומים. חשיבה שהיא נכונה רק לתחום אחד, היא לא מספיק נכונה. עכשיו, התשובה שאני אתן לך לגבי ביטחון עצמי, היא עונה גם לשאלה ששאלנו קודם, מה צריך לעשות המחנך כדי להכיר את היכולות של עצמו? התשובה היא שבעולם הזה יש הרבה שקר. הרבה שקר. מה זאת אומרת שקר? שקר, מה זה שקר? שקר זה שלא רואים את הדברים כפי מה שהם. אוקיי, ברגע נגיד ש... בוא נגיד ניקח את משל חצי הכוס המלאה. יש פה כוס חצי מלאה חצי ריקה. עכשיו, איפה מתחיל השקר? או איפה נגמר השקר? השקר נגמר בכך שאומרים לבן אדם, תסתכל על חצי הכוס המלאה. שם נגמר השקר. יש הרבה שקרים שהובילו את האדם לשקר את עצמו ולהגיד לעצמו, להסתכל רק על חצי כוס המלאה. כשבן אדם רואה חצי כוס ריקה, חצי כוס מלאה. עכשיו, בצד האמת, במציאות, יש גם חצי כוס ריקה וגם חצי כוס מלאה. זה לא שיש במציאות רק חצי כוס ריקה, מלאה. זאת אומרת, הבן אדם, תסתכל רק על חצי הכוס המלאה, אתה אומר, תשקר. כאילו, אל תסתכל לשם, תסתכל רק לשם, זה שקר, כי זה לא התמונה המלאה, התמונה המלאה זה שיש חצי כוס ריקה. אבל השקר הרווח, תסתכל על, על חצי הכוס המלאה. עכשיו, איך נוצר השקר הזה? כי בן אדם משקר את עצמו בשקר לפני כן, מה הוא משקר? הוא רואה חצי כוס ריקה, חצי כוס מלאה, בסדר, יש חצי ריק, חצי מלא, מה הבעיה? הבעיה היא שהוא משקר את עצמו שחצי הכוס הריקה צריכה להיות מלאה. הוא משקר את עצמו שחצי הכוס הריקה צריכה להיות מלאה,
ואז, בגלל השקר הזה, אז הוא מרגיש עכשיו דיכאון שרע לו וקשה לו וכו'. צריכה להיות מלאה. ואז, בגלל השקר הזה, אז הוא מרגיש עכשיו דיכאון שרע לו וקשה לו וכו'. ואז הוא הולך לפסיכולוג, ואז הפסיכולוג אומר, תסתכל, ואז הפסיכולוג מוסיף לו שקר על שקר, אומר לו, טוב, עכשיו, גם מחזק את השקר הקודם. במקום שהפסיכולוג אומר לו, תקשיב, אתה לא צריך, אז זה בסדר שיש לך ציר ריק, אבל זה בסדר שהוא ריק. זה בסדר, ובזה לסגור את הסיפור. הפסיכולוג אומר לו, לא, זה שאתה חושב שאתה לא בסדר זה נכון, באמת צריך למלא את חצי כוס הריקה, ולכן תשקר את עצמך בשקר נוסף, ותסתכל רק על, היתרונות של הדבר. בוא ניקח דוגמה קונקרטית לזה. נגיד אדם עובד בעבודה, פיתרו אותו מהעבודה. פיתרו אותו מהעבודה, הוא מבואס, והוא עם... ויש פה חצי כוס ריקה, אפילו יודע מחצי כוס ריקה. עכשיו בא מישהו, אומר לו, שמע חביב, תסתכל גם חצי כוס המלאה, זה יפתח אותך לאופציה לחפש עבודה חדשה, ואולי נמצא פה את הייעוד שלך וכל הים וכו', או כל דבר אחר. אבל האדם עדיין רואה את העוול שגרמו לו בעקבות הפיתורים שלו. מה לעשות? יש פה צרה יותר גדולה, בוא נקצין את זה יותר. בן אדם שוכב ומבוסס בבית חולים, אז אומרים לו, תגיד אותה שאתה חי. כאילו, תגיד תודה, לפחות אתה נושם, תגיד תודה שאתה נושם. זה סוג של שקר. עכשיו, למה זה סוג של שקר? כי במציאות, נכון שהוא נושם, אבל הוא גם חולה, אבל הוא גם סובל, מה זה עוזר לו שהוא נושם? נושם, אולי הוא לא רוצה לנשום, מי החליט שהוא לנשום? מה הרעיון? עכשיו, הבעיה הגדולה יותר בזה, זה שנגיד בן אדם חולה, שאומרים לו, תגיד תודה שאתה חי, בעצם אומרים לו, אנחנו מסכימים איתך לכך שאתה לא צריך להגיד תודה לזה שאתה חולה. אם בן אדם היה בריא, שוכב במיטה בבית חולים, וחושב שהוא חולה, שהוא בא לבקר אותו, אומר לו, תקשיב, אתה בריא, אתה צריך לשמוח גם על זה שאתה חושב שאתה חולה, כי אתה באמת בריא. עכשיו, ברגע שהאדם שוכב בבית חולים חולה, ואתה בא ואומר לו, תגיד לו שאתה חי, אתה בעצם אומר לו, אני מסכים איתך, שזה שאתה חולה, אתה לא צריך להגיד תודה. וזה השקר. ואז אתה דפקת אותו, זאת אומרת, בזה שעודדת אותו לשמוח מחצי הכוס המלאה, בעצם חיזקת את השקר שבו, שהחצי כוס הריקה היא לא בסדר. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים את העניין, יש חצי כוס מלאה, יש חצי כוס ריקה, האדם צריך להסתכל עליהם, לקבל את שתיהם, שני המצבים האלה כעל ישות אחת מלאה. ומהנקודה הזו? אני אביא לך את זה מאוד כיוון. רגע אחד, נגיד נושא של הערכה, נגיד לבנות הערכה אצל ילדים, לבנות לילדים ביטחון עצמי אחרי שאלת. אחד הדברים, או אולי הדבר הגדול ביותר שהורס לילדים את הביטחון העצמי ואת הערכה העצמית, זה שמנסים לבנות להם את הערכה העצמית ואת הביטחון העצמי. כאילו, מי שרוצה שלילדים שלו יהיה ביטחון עצמי והערכה עצמית, שלא ינסה לגרום לילדים שלו להעריך את עצמם, ושלא ינסה לגרום לילדים שלו לבנות את הביטחון העצמי שהם. לדוגמה, נגיד שילד מצייר ציור, והציור יצא יפה, פרפקט, ואתה משבח את הילד, מה עשית? גרמת לו לחוסר הערכה עצמית. עכשיו, מצד אחד, אני גרמתי לו להעריך את עצמו, גרמתי לו להאמין בעצמו וכו' וכו'. מצד שני, גרמת לו לחוסר הערכה עצמית. למה? כי בעצם גרמת לו לחשוב שהוא טוב רק אם הוא צייר את הציור נכון. האדם נולד, יש פה משהו פנימי יותר, יש פה משהו שסובב כולו סביב תפיסת הטוב והרע במציאות. אוקיי, במציאות יש טוב ויש רע. אוקיי, במציאות אין רק טוב ואין רק רע, יש גם טוב וגם רע, וזה השלמות, שיהיה טוב ורע. יש פרספקטיבה של בחוץ, שבה הטוב והרע הם שווי ערך. כשבן אדם בתוך החיים, אז הוא רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע. אוקיי, כי הוא בתוך החיים, כאילו יש אני ויש לא אני. יש אני רוצה ויש אני לא רוצה. אז מה שזה אני רוצה, זה טוב, מה שאני לא רוצה, זה רע. אוקיי? אבל בפרספקטיבה חיצונית, על החיים, אתה עכשיו מסתכל על דמות מצויר בסרט, זה לא משנה אם הוא רוצה או לא רוצה, וזה לא משנה, גם אין הבדל מהותי בינו לבין שאר הדמויות בסרט, כי זה הכל אותו סרט, זה הכל הרצון, טוב ורע, זה הכל אותו דבר. זאת אומרת, יש איזה פרספקטיבה של בחוץ, שממנה הטוב והרע הם אחד. עכשיו, כשהילד נולד, הוא נולד עדיין רמת השיפוט עוד פעם, גם צריך את השיפוט, כן צריך לדעת להבדיל בין טוב לרע. צריך לדעת להבדיל בין טוב לרע, בן אדם חי בעולם, הוא צריך לדעת זה טוב וזה רע, אוקיי? אבל אצל הילד רמת השיפוט שלו מאוד לא מפותחת. הוא עדיין לא יודע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, אחד הסיבות, אם נחזור לנושא הראשון, אחד הסיבות שילדים שונאים לימודים, ובכלל שונאים חינוך, זה בגלל שהלימודים בפרספקטיבה מסוימת מאמללים אותם.
למה ממללים אותם? כי כל הרעיון של החינוך זה ללמד את הילד להבדיל בין טוב לרע. זה כל הרעיון, שידע להבדיל בין טוב לרע. זה המהותו של החינוך. זה כמו שבסרט של פינוקיו, אז הוא אומר לה, איך אני אדע להבדיל בין טוב לרע? אני רעשו מעץ, איך אני יכול לדעת? היא אומרת לו, תהיה ילד טוב, אבל איך אני אדע להבדיל בין טוב לרע? אני ילד. אז ואז מחפשים מצפון. כאילו מחבד יש שם איזה מישהו שאומר, טוב, אני המצפון שלה, אני כאילו איך להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, הילד לא יודע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, כל הקונספט של החינוך זה להגיד לילד, זה טוב וזה רע. עכשיו, מצד אחד, אנחנו כאילו עוזרים לילד, כי אנחנו עוזרים לו לדעת להבדיל בין טוב לרע. מצד שני, אנחנו בעצם הרסנו לו את האחדות, הרסנו לו את החוסר שיפוטיות. זאת אומרת, ילד מצידו, לא, בוא נניח נגיד שילד לא היה מבדיל בין טוב לרע, אוקיי? אז נניח שהוא היה רואה מולו אריה, ולא היה בורח, ואריה היה טורף אותו והוא היה מת. אוקיי, נניח שילד זה היה שורד שבועיים, אבל בשבועיים האלה הוא היה חי חיים חסרי פחד, הוא היה חי חיים חסרי דאגות, הוא לא היה חווה חרדה, הוא לא היה חווה חוסר הערכה עצמית, הוא לא חווה חוסר ביטחון, הוא לא חווה כלום. מה זה חוסר ביטחון? מה זה חוסר הערכה עצמית? זה ביטוי לדואליות של הטוב והרע. מה זה ביטחון עצמי? ביטחון, כשיש טוב אני בטוח בעצמי, כשיש לי חיסרון אני לא בטוח בעצמי. אוקיי, מה זה הערכה עצמית? אני מעריך את עצמי בגלל מה שטוב בי, אני לא מעריך את עצמי בגלל מה שרע בי. אם אין טוב ורע, אין צורך בהערכה עצמית ואין צורך בביטחון עצמי, כי אין אפשרות להיכשל, אין את הדואליות הזאת, אוקיי? שתלמיד עכשיו מקבל 50 במבחן. תלפיש את מה שאמרת, הסיפור הזה שאתה... עכשיו השאלה הנשאלת היא, אוקיי, עכשיו שאתה מי יקבל חמישי מבחן, עכשיו השאלה היא זה מה הגישה הכללית של הלימודים. זאת אומרת, הגישה הכללית האמיתית של הלימודים צריכה להיות משהו אחר בכלל. הלימודים צריכים לבוא במקום של חוויה, במקום של, אוקיי, השאלה זה לא כמה קיבלת מבחן, זה כמה למדת או מה יצא לך מזה, כי יש פה איזה משהו אחר בכלל פנימי. שמעטים האנשים שיודעים אותו, מה באמת העניין של הלימודים? כאילו, כי באמת צריך להסתכל על זה בפרספקטיבה יותר כללית בכלל של החיים. מה המטרה הכללית? ומה המטרה, מי שמביא מה המטרה הכללית, אז הוא אומר, טוב, עכשיו נביא מה המטרה של הלימודים. אבל בין כך ובין כך, כשמודדים את התלמיד לפי ציון, אז בעצם מאמללים אותו, כי הוא חשב ששניהם טובים. הוא חי כילדה מאושר בעולם שכולו טוב, ופתאום אומרים לו, תקשיב, אתה עכשיו טוב פחות ממישהו אחר בגלל המספר שכתוב לך על הנייר. זה משהו מאוד עמוק. הילד הופכים אותו מאומלל. הילד מאמללים אותו לאט לאט ומסבירים לו זה טוב וזה רע. אז נכון שחינכנו אותו לטוב ורע, ומצד שני גם כן אמללנו אותו. לכן ילדים כל כך שונאים את הלימודים. עכשיו אם נחזור לעניין הערכה העצמית והביטחון העצמית של הילד. מצד האמת, ילד, אם אף פעם לא יפרגנו לו, הוא יגדל להיות אדם בעל הערכה עצמית. בוא נניח, לא רק אם יפרגנו לו, גם אם לא ההפך של יפרגנו לו, אוקיי? כי אם הכל טוב, אני לא אומר שזה טוב, כי צריך לדעת להבדיל אותו לרע, אבל על העיקרון, אם אף פעם לא יפרגנו לילד, אף פעם לא יעירו לו, אז איך יכול להיות לו חוסר הערכה עצמית? במה? כאילו, הרי הכל טוב תמיד, אז איך יהיה לך, לא יכול להיות לו חוסר הערכה עצמית, כי אין את הדואליות. הרענו זה הכל משתלב סביב תפיסת הטוב והרע. עכשיו, ברגע שאומרים לילד, מפרגנים לו על משהו, בעצם מה שמרומז פה, זאת אומרת, תקשיב, זה טוב וזה רע, ויש פה עוד עניין פנימי שהוא יותר חמור, וצריך לדעת אותו, שבעצם אתה אומר לילד, אני אוהב באמת כל הכבוד על זה, אם הוא חווה ממך כילד מול ההורה או מול המורה, שאוהבים אותו יותר כי הוא הצליח, זה גורם לו להבין שלא באמת אוהבים אותו. וכמו שמישהו יגיד לך, אני אוהב אותך כי... אז הוא לא אוהב אותי. אם הוא אוהב אותי, הוא אוהב את הכי. עכשיו, אתה אומר לילד שלך, כל הכבוד שהצלחת. אם הוא נכשל במבחן, אתה אומר, נכשלת. אתה בעצם לא חינכת אותו, אתה בעצם חינכת אותו לדעת שאתה לא אוהב אותו. וכל הסיפורים, כן, וכל הסיפורים יכולים להיות מסופרים, כן, שצריך ללמד אותו וכולי וכולי. אני לא אומר שלא צריך ללמד, אבל צריך לדעת איך ללמד. וגם אם הורה או מורה לא יודע איך ללמד, אדם אין לו מושג מה הפתרון לבעיה, אז עדיין לא אומר שצריך להעלים את הבעיה. הבעיה קיימת, כשאתה מחייך אפילו טיפה יותר לילד שהצליח במבחן, אתה בעצם מרמז לדעת מודע שלו, שהוא לא, כאדם הוא לא מספיק ראוי, הוא ראוי רק אם. והדברים האלה גורמים לילד לחוסר הערכה עצמית, כי הילד מטבעו
ילד מטבעו, אם עכשיו ישימו ילד על במה, יגידו לו תנאם לאלף אנשים, אין לו בעיה לדבר לאלף אנשים, מה הבעיה, איזה בעיה יכולה להיות, אני אדבר, מה שיקרה יקרה. אבל ברגע שמתחיל לפרגן לילד, אז ילד מרגיש ילד על במה, יגידו לו תנאם לאלף אנשים, אין לו בעיה לדבר לאלף אנשים, מה הבעיה, איזה בעיה יכולה להיות, אני אדבר, מה שיקרה יקרה. אבל ברגע שמתחיל לפרגן לילד, אז ילד מרגיש שלא אוהבים אותו בגלל מי שהוא. וזה בעצם הורס את הביטחון העצמי שלו. עכשיו, מה בעצם הפתרון? מילת המפתח לכל הבעיות היא המילה אמת. אמת. עכשיו, מה האמת? אז לפני מה האמת, קודם כל נסביר את הרעיון הכללי. המציאות, או שהיא טובה או שהיא רעה, או שהיא גם טובה וגם רעה. בסדר? אבל היא אחד מהאפשרויות, או שהיא טובה. רק טובה, או שהיא רק רע, או שהיא גם טובה וגם רע, נניח. עכשיו, יכול להיות שהמציאות היא הדבר הכי גרוע בעולם, אוקיי? אבל אם היא הדבר הכי גרוע בעולם, אז רצוי לדעת שהיא הדבר הכי גרוע בעולם, ולא לנסות להסתכל לאמת בעיניים, זה בוא נסתכל לאמת בעיניים. אוקיי, אם הקוס ריקה, היא ריקה. זאת אומרת, לא לפחד להסתכל לאמת בעיניים. הרעיון הוא שכשבן אדם לא יכול לעשות משהו והוא מנסה לעשות אותו, זה משיג את הפעולות ההפוכות. למה שהוא חשב להשיג. יש מציאות. המציאות היא ש... כל אדם, בכל רגע נתון, יש לו יכולות מסוימות וחוסר יכולת מסוימת. זאת אומרת, מצד האמת לכל אחד יש צף כל היכולות. אוקיי, גם בתיאוריה אפשר לקחת את השולחן הזה ולהפוך אותו לזהב, ואיכשהו להפוך את ה-DNA שלו לבן אדם שידבר, בסדר? אבל כרגע, בנקודה הזאת, בציר הזמן, השולחן הזה יש לו חיסרון, הוא לא דבר אחר. הראינו שבסופו של דבר מה שבינם צריך זה את הבלנס מול המציאות. הוא לא צריך לשנות את המציאות, לא צריך לשפר אותה, לא צריך כלום. צריך להגיע לבלנס מול המציאות, איזון פנימי. איזון פנימי נובע מכך שאתה מסתכל למציאות בעיניים וחיית בשלום. זה הבטם ליין, זה השורה התחתונה, לחיות עם המציאות בשלום. עכשיו, לחיות עם המציאות בשלום פירושו לא לנסות לקמבן. זאת אומרת, זה לא אומר לא לבדוק, אבל גם לא לנסות לקמבן. זאת אומרת, אם נגיד אין לך ביטחון, אם נגיד אתה לא בטוח אם אתה יכול לעשות משהו או לא, להגיד, תאמין שאתה יכול, זה קומבינה. מי אמר שאתה יכול, אתה לא יכול. להגיד, תאמין שאתה יכול, זה טוב בדיוק כמו להגיד, תאמין שאתה לא יכול. כאילו שניהם שקרים או שניהם לחוסר אמת בדיוק, כמו שזה טוב ללמד ילד שהוא יכול, זה טוב ללמד ילד גם שהוא לא יכול. כאילו, מצד האמת, אם ילד יאמין שהוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא גם כן יהיה מאושר. למה יהיה מאושר? כי הוא במילה לא יהיה לו שום שאיפות, אז הוא יהיה מאושר גם כן, כי הוא תמיד לימדו שהוא לא יכול. למה הילד גודל ונכנס לדיכאון? כי אמרו לו שהוא יכול, ואז בגלל שאמרו לו שהוא יכול, אז הוא רוצה. אז בגלל שהוא רוצה ואין לו, אז הוא בדיכאון. אף אחד לא בדיכאון מזה שהוא לא יכול לעשות משהו שהוא לא יכול. זאת אומרת, בפועל, בוא דוגמה, כמה אנשים בעולם חיים בדיכאון מכך שהם לא יכולים לעבור דרך קיר? אין הרבה אנשים, זאת אומרת, בפועל יש. יש אנשים בעולם שחיים בדיכאון מכך שהם לא יכולים לעבור דרך קיר. מה זה בא לידי ביטוי? מכך שהם מפתחים טכנולוגיות לעבור דרך קיר. נגיד שהם מפתחים מצלמה שתצליח להסתכל דרך הקיר לצד השני, זה נובע מכך שהאדם חווה חסר שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. אוקיי, אבל זה מקרה קיצון, אבל בעיקרון כמה אנשים באמת ביום יום בדיכאון מכך שהוא לא יכול לעבור דרך קיר? למה? כי הוא לא יכול. אמרו לו, תקשיב, אתה לא יכול, תנסה, תראה, אתה לא יכול. וזה נגמר הדיון. זאת אומרת, דיכאון או הכעס או התסכול נובע מכך שהוא רצה ולא יכל. שלא משנה אם הוא מה קרה, משנה אם הוא רצה ולא קרה הדבר. זאת אומרת, אם אתה רוצה את הדבר והוא לא קיים, שם נכנס הדיכאון. עכשיו, מתי אתה רוצה? כשאתה חושב שאתה יכול, או כשאתה חושב שהדבר אפשרי. אף אחד לא קם בבוקר, מנסה לעבור דרך קיר, לא מצליח וחי בתסכול. אוקיי? זאת אומרת מה שאני בא לחדד פה, שבעיקרון, ברמה הלוגית, אם יצליחו לשכנע בן אדם שהוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא יהיה מאושר, בדיוק כמו בן אדם שיכול לעשות כל דבר. לכן להגיד לילד, בוא נלמד אותו שהוא יכול, זה טוב בדיוק כמו ללמד ילד שהוא לא יכול. עכשיו, מה האמת? האמת היא שלא צריך להאמין שאתה יכול, ולא צריך להאמין שאתה לא יכול. צריך פשוט לדעת לברר את האמת. אם אתה יכול, תדע שאתה יכול. אם אתה לא יכול, תדע שאתה לא יכול, אבל תדע לבדוק את זה. אם ניסית ולא הצלחת, תדע להסתכל לאמת בעיניים ולהגיד, האמת היא שניסיתי ולא הצלחתי, אבל זה לא כמו שאני לא יכול. וגם אם תנסה אלף פעם ולא הצלחת, זה אומר, האמת היא
שאלף פעם ניסיתי ולא הצלחתי. זה לא אומר שאני יכול, אבל זה גם לא אומר שאני לא יכול. והאמת היא שאני יכול לקבל החלטה אם אני רוצה לעשות פעם אלף אחד או לא. אוקיי, זאת האמת. אבל לא לעשות קומבינה, אם ניסיתי אלף, כי זה כמו, זה שקר על שקר. בן אדם מניח איזה הנחה, ואז הוא מניח עוד הנחה, ואז מסתבך העניין. האמת היא, מה שבעיקר צריך ללמד את הילד, זה ללמוד איך ללמוד. ללמוד איך להכיר את עצמו כבן אדם. אוקיי, ואחד הדברים הכי מרכזיים, נגיד שילד אומר, אני לא יכול, אין שום עניין בלהגיד לו, אתה יכול. להגיד לו, גם אני לא יודע אם אתה יכול, אולי אתה לא יכול, אולי נדמה לי שאתה יכול, אולי אתה לא יכול. אבל מה כן, אתה בטוח יכול, אתה יכול לבדוק. בוא נבדוק, האם אתה יכול לבדוק? אף אחד לא ביקש, אף אחד לא הכריח אותך להיות יכול. השאלה היא, האם אתה יכול לבדוק? ותבדוק. ואם ניסית ולא הצלחת, הדבר היחיד שאתה יודע, זה שניסית ולא הצלחת. אבל אתה לא יכול לדעת בוודאות שאתה לא יכול, כי אולי אתה יכול לנסות אחרת, אולי בעוד שנה תוכל, אולי אם יהיה לך עוד מידה תוכל, אולי אם תנסה שלוש פעמים תצליח. וגם להפך, גם אם בן אדם ניסה משהו 10 פעמים והצליח, זה עדיין לא אומר שהוא... אולי יש איזה לימית מסוים שבו אתה לא יכול. זאת אומרת, הרעיון המוטיב המרכזי הוא, אם נחבר את זה לעניין של המחנך, המחנך הוא זה שמכיר את היכולות האישיות של עצמו. ולהכיר את היכולות האישיות של עצמו, ואז הוא עוזר גם לילד להכיר את היכולות האישיות שלו. כי מצד האמת, ילד לא צריך לקבל 100 במבחן. ילד צריך לקבל 100 במבחן שאמור להיות ליכולות שלו. בסדר, באידיאל, כל ילד אמור להיות איזה מנגנון שבודק מה הוא יכול, ועושה מבחן אידיאלי לילד, והילד אמור לקבל 100 לפי היכולות שלו. זאת אומרת, מצד האמת, הילד לא צריך לקבל 100, אבל הוא צריך לבטא את עצמו ב-100%, ולכן עיקר... עכשיו, המבחן, בגלל שיש 30 תלמידים, והמורה לא מכיר את עצמו, וכל שכן שהוא לא מכיר את התלמידים, ואין דרך לעשות את זה מדויק, אז עושים איזה מבחן סטטיסטי, ואומרים, יאללה, מי שטוב יותר. עכשיו, מה הבעיה? שהילד שהוא טוב יותר מכולם, אז הוא לא מתאמץ, והוא כבר עצר בלימית של 100. והילד שהוא באמת פחות קשה לו יותר, אז הוא... הוא תמיד אומר, רגע, אני לא מספיק טוב. ואז מה שזה גורם, שגם מה שהוא יכול הוא כבר לא עושה. כי אם הוא היה מקבל 100 לפי יכולת שלו, אז הוא היה מוסיף יכולת. אבל ברגע שהוא לא, הוא יכול, ונגיד הוא משקיע 100%, הוא עדיין מקבל רק 80%, לא 80% במבחן, 80. אז הוא אומר, רגע, אני השקעתי 100% וקיבלתי 80, אז אולי משהו דפוק בי. ואז פעם הבאה הוא יקבל 70, למרות שהוא יכול לקבל 80 וכן הלאה. עכשיו, מה שזה אומר בעצם שהרעיון הכללי הוא, הרעיון של הלימודים בכלל, ועכשיו נחזור בעצם לנושא של איך בכלל לדרום לילדים לאהוב לימודים. החיים טובים. אוקיי, החיים טובים. יכול להיות שהחיים ממש גרועים, אוקיי? אבל המזל הגדול הוא שגם אם בן אדם יחשוב שהחיים גרועים, אם הוא יחשוב את זה בשלמות, גם יהיה לו טוב. כי גם אם הכל, כמו שאמרנו, שגם אם בן אדם יחשוב, אני לא יכול לעשות שום דבר, גם יהיה לו טוב, מצד האמת מי שיתבונן בעניין, גם מי שיהיה בטוח שהכל רע, גם יהיה לו טוב. למה ברור? כי הרע נובע מכך שאתה רוצה טוב ואין לך. אבל אם הכל רע, אז אתה לא רוצה טוב, אז בכל מקרה טוב לך. אבל המזל הוא שבין כך ובין כך החיים טובים. עכשיו השאלה נשאלת היא טוב. למה לא טוב לכולם כל הזמן? זה הכל פונקציה של ההבנה. עד כמה האדם מבין את המציאות. רק עד כמה הוא באמת מבין, עד כמה הוא מצליח לנתח את הדברים כפי מה שהם. לדוגמה, אם יש פה נגיד עכשיו, שני שליש, נגיד, שני שליש כוס מלאה ושליש כוס ריקה. אם אני אגיד שחצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה, אז יהיה שקר. צריך להסתכל על הדברים באופן מדויק, צריך להגיד, זה שני שליש ושליש, כאילו לא לסתות מהאמת. זאת אומרת, אם אני יכול, אני חייב לדעת שאני יכול. שלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם שאני יכול לעשות ושאני לא יודע שאני יכול לעשות אותו. ואם אני לא יכול, שלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם שאני אחשוב שאני יכול כאשר אני לא יכול. לדוגמה, אם המציאות היא שיש לי אפשרות להשיג משהו, אני רוצה לדעת 100% את סך כל הדברים שאני יכול להשיג. ושלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם שאני יכול להשיג אותו, שאני לא יודע שאני לא יכול להשיג אותו. אוקיי, אבל אם אני לא יכול להשיג משהו, אני לא רוצה אפילו בפיפס אחד של אחוז לחשוב שאני יכול להשיג אותו, כי זה מיותר לגמרי. אבל מה יוצר את הסבל? שאתה חושב שאתה יכול, את מה שאתה לא יכול. או שאתה לא יודע שאתה יכול, משהו שאתה באמת יכול. זאת אומרת, בינם צריך להסתכל על הדברים כפי מה שהם בדיוק. עכשיו, הלוגיקה היא פשוטה. אף אחד לא בדיכאון מכך שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. חוץ לדוגמה מילדים, שיכול להיות שכשהם ילדים קטנים, הם מנסים לעבור דרך קיר, הם מתבאסים. יכול להיות, לדוגמה.
בוא נגיד אם נרצה בפרספקטיבה, נגיד שחייל מנסה לעבור מעל קיר, אז הוא בדיכאון מכך שהוא לא הצליח לעבור דרך הקיר. כי הוא מנסה. נראות, מבחינתו אמרו לו תעבור את הקיר, אם הוא לא יכול לעבור דרך הקיר זה יותר טוב. הרעיון הוא שברגע שברור לאדם שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, אנחנו לא הצליח לעבור דרך הקיר. כי הוא מנסה. נראות, מבחינתו אמרו לו תעבור את הקיר, אם הוא לא יכול לעבור דרך הקיר זה יותר טוב. הרעיון הוא שברגע שברור לאדם שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, פה בדיוק נגמר הסבל שלו מכך שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר. אוקיי, הרעיון הוא שבאדם צריך להסתכל על הדברים בדיוק כפי מה שהם. ומילת המפתח זה אמת. אם ניקח את כל זה ונסתת לתלמידים כמה טיפים. טיפים שקשורים להתנהלות שלהם בכיתה, לקשר שלהם עם חברים, לקשר שלהם אפילו עם בני משפחה שלהם, טיפים שקשורים למוטיבציה. מה אפשר לומר? העניין הוא שצריך תמיד להסתכל על דברים בפרספקטיבה רחבה. צריך להסתכל על דברים בפרספקטיבה רחבה, וצריך לנסות לגרום לילד להסתכל על החיים בפרספקטיבה רחבה. אוקיי, החיים מצד אחד זה בית כלא. בית כלא, עובדים פה קשה. רוב היום עובדים, כשלא ישנים אז עובדים. ומדי פעם גם קצת נהנים, כאילו, החיים זה בית כלא. מצד שני, החיים גם כן טובים. אם אתה מסוגל להפיק על מה שאתה עושה, אז תמיד טוב לך. עכשיו, הרעיון הוא שהאדם לא נהנה מהחיים כי הוא לא מבין אותם. הוא לא מבין אותם ולא מבין את עצמו. עכשיו, המחנך הטוב הוא האדם שהצליח להבין, הצליח לגלות את היכולות שבו, ועל ידי זה מסתכל המציאות בעיניים ומרוצה ממנה. זה המחנך הטוב. עכשיו, הרעיון הוא שכל מטרת הלימודים בכלל בבית ספר אמורה להיות עבור הילדים כחוויה לגילוי היכולות האישיות שלהם. זה לא בקטע של אתה חייב ללמוד, אתה חייב להצליח, ובקטע של יש לך פה הזדמנות להכיר את עצמך באמצעות הנושא הזה והזה. יש לך פה הזדמנות ללמוד דבר חדש על עצמך באמצעות לימודי ההיסטוריה, אוקיי? באמצעות כל לימוד. איך בדיוק זה שאלה אחרת, אבל בעיקרון כל לימוד שבן אדם לומד אותו, זה אמור לעורר בו משהו במחשבה, שדרך זה הוא אמור להבין יותר טוב, ובסופו של דבר הוא אמור גם להבין את עצמו יותר טוב. ואני רק אסביר בחצי משפט, נגיד שילד לומד היסטוריה, ומנתחים את התהליך ההיסטורי, באמצעות כך הוא מגיע לתובנה על העולם, ואז הוא רואה את ההשתקפות של הדבר הזה בו כאדם, ואז באמצעות זה הוא מבין את עצמו טוב יותר. זאת אומרת, בכל דבר בעולם, בכל תהליך בעולם, בכל דבר, ואדם אמור ללמוד על עצמו. עכשיו, כל הקונספט של הלימודים, בית ספר אמור להיות מקום שמלמדים אותך להיות מאושר. מלמדים אותך להיות מאושר. כמובן שמי שיכול ללמד את זה, זה מי שצליח להיות מאושר. אבל הרעיון הוא שילד אמור לגשת ללימודים מתוך חוויה שהוא כרגע מפתח את החשיבה שלו, את ההכרה שלו, את העולם, כדי שהוא יכיר את עצמו, כדי שהוא יהיה מאושר. זה לא סתם אתה מבלבלים לך את המוח בלימודים כאלה ואחרים. יש פה עניין מעבר, יש פה איזה תהליכים, איזה דברים ש... עכשיו, ברגע שאתה מחנך בגישה הזאת, אז הילד חווה את הלימודים אחרת. וכשהוא חווה את הלימודים אחרת, אז במילה זה משפיע גם על שאר החיים שלו. עכשיו, ביטחון עצמי ילד לא צריך, אוקיי? כי באמת מצד האמת לא צריך ביטחון עצמי בכלל. מי שרוצה שיהיה ביטחון עצמי, פשוט שיוותר על הרעיון לביטחון עצמי, ושיבין שאין דבר כזה ביטחון עצמי, פשוט צריך לבדוק, אני יכול או לא יכול, בזה נגמר הדיון. הרעיון הוא איך לגרום לילד להתנהג יותר איכותי, ואיך לגרום לו לבטא את עצמו, איך לגרום לו להכיר את עצמו, איך לגרום לו להיות שמח. איך לא לדכא את חדוות הנעורים שלו, זה הרעיון. והחשיבה היא פה כללית. החשיבה צריכה לבוא בפרספקטיבה של החיים, כדי שהם יהיו טובים, צריך להבין את המציאות. אוקיי? בעצם צריך להבין מה קורה, צריך להסתכל לאמת בעיניים, להגיד אני יכול או לא יכול. זה טוב או לא טוב. לא לנסות לקמבן, אם זה טוב זה טוב, לא טוב לא טוב, לא לנסות לזלזל. כי אם זה לא טוב, תגיד זה לא טוב ותשלים מזה. אבל אל תגיד זה... אבל אם זה לא טוב, רק תנסה לקמבן להגיד שזה טוב, ואז אתה יוצר שקר ויוצר קונפליקט. עכשיו, הרעיון הוא שצריך להסתכל לאמת בעיניים, והלימודים אמורים לעודד את התלמיד לפתח, להרחיב את יכולת ההסתכלות שלו על העולם. עכשיו, ברגע שהילד, ברגע שהמחנך מסתכל על זה בצורה כזאת, וגם התלמיד מסתכל על הלימודים כאן, זה חוויה לגילוי עצמי, כמו שבן אדם הולך עושה מדיטציה, אוקיי, והוא מגלה את עצמו,
בעיקרון הלימודים בבית ספר אמורים להיות חוויה של גילוי עצמי, ואני לא מדבר על לימודי מדיטציה, אני מדבר על לימודי היסטוריה, לימודי אזרחות. מישהו שהוא מספיק חכם אמור להבין איך התהליך של הלימודי אזרחות, איך הדבר הזה, איך ממנו אני יכול ללמוד על עצמי משהו. לדוגמה, נגיד שעכשיו בלימודי אזרחות בן אדם לומד על המבנה הדמוקרטי. אוקיי, בן אדם צריך לשבת לחשוב איך אמור להיות שיעור באזרחות. אמורים, אוקיי, למדנו עכשיו מבנה הדמוקרטי הוא כזה וכזה. מה שאמורים לעשות זה על כל דבר לנסות להבין מה השכל שעומד מאחוריו. לשאול, אוקיי, למה מבנה הדמוקרטי הוא כזה? בגלל שתפיסת המציאות היא כזאת וכזאת. ואוקיי, עכשיו בוא ננסה לחשוב מה זה אומר לגבינו כבני אדם כאינדיבידואלי. נגיד בן אדם לומד היסטוריה לזה מלחמת עולם, עכשיו צריך לנתח. למה מלחמה זאת התרחשה? מה עבר שם לאנשים בראש? למה לחשבו ככה ולחשבו ככה? ומה זה אומר לגבי? אפילו לגבי לימוד הדקדוק, אוקיי? בשפה יש ככה וככה. למה בשפה יש ככה וככה? למה הוא ככה? מה כל דבר מבטא? מה המשמעות של כל דבר? עוד פעם, בכל דבר צריך להתמקד באופן ספציפי, אבל בעיקרון, הרעיון הכללי הוא שבן אדם צריך מכל דבר ודבר ללמוד משהו לעצמו. בכל דבר ודבר. ואז הילד, כל מה שהוא יוצא לעשות זה לבוא לבית ספר. אם הילד, אם היה בית ספר כזה, אני הייתי הולך אליו. זאת אומרת, המזל הגדול זה שכל העולם זה בית ספר, אז לא צריך ללכת לבית ספר, כי כל העולם זה בית ספר. אבל בעיקרון, הבית ספר אמור להיות המקום שבו נותנים לאנשים שכל איך לחיות יותר טוב. והשכל הזה בא באמצעות פיתוח החשיבה ובאמצעות דוגמאות מהעולם, ולכן לומדים את אירועי העולם. אבל כל הדברים שבעולם, זה לא מעניין אף אחד בעולם, כל שכן ילד, לא מעניין אותו מה קרה לפני 300 שנה באיזה מלחמת עולם. כאילו, אפילו אדם בוגר זה לא מעניין אותו. מה הסיכוי שילד שרוצה לשחק תופסת, שעניין אותו מה קרה לפני 300 שנה באיזה מלחמה, ושעוד אתה מבקש ממנו לזכור את השנה שזה קרה. כאילו, למה שזה יעניין אותו? כאילו, מאיזה סיבה? מה, כאילו, כמה טיפש הוא צריך להיות כדי להתעניין בזה? אלא מה? בכל דבר יש משהו מעניין. ואם מצליחים להבין מה הדבר המעניין שיש באותו תהליך שקרה לפני 300 שנה, ואיך אנחנו יכולים ללמוד ממנו כיום, ולא רק איך אנחנו כחברה, כי הילד מצד האמת גם מה אכפת לו שאתה כחברה יכול ללמוד, איך הוא כאינדיבידואל יכול לראות את התהליך של המלחמה הזאת, את הקונפליקט שהיה שם, לראות את זה בתוכו, באמצעות זה שהוא שואל למה הם חשבו ככה ולמה חשבו ככה ואיפה זה נמצא בי. והראינו שילד אמור להגיע לתובנות על עצמו ועל החיים באמצעות הלימודים, ואז יהיה לו את ה... לא רק את ההנאה מלראות דברים חדשים, אלא את ההנאה מלגלות דברים חדשים על העולם. זה הרעיונה. ובמילה זה כבר השפיע על כל שאר העניינים. תודה רבה. אין בעיה. מקווה שכל מורה יש לנו כאלה תשומת לב.